אדם צריך לדעת את המידות הטובות באמת, יש אותן רק בתורה הקדושה. רק בגילם טוענים טענות על הקשר. אין חלק טוב וחלק רע, אין חלק דבר קדוש וחלק פחות. מסירות נפש גדולה לשם שמיים בשביל כלל עם ישראל, נתנו ימים ולילות, נסענו ימים ולילות, השתדלנו ימים ולילות, נסענו נפש בכל כוחנו על כל השם שם. לבסנו ולונו שלא יחוד בלבות ומעד עולנו לכאן נשאנו, ומעד עולנו לכאן נשאנו. והיא שעמדה לבותינו, והיא שעמדה לבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לכאן. עמד עלינו לחלותינו. הקדוש ברוך הוא מצילנו, אם מצילנו, אם יהודו. הקדוש ברוך הוא מצילנו. לפני כמה חודשים שהיה שיח הצער הגדול ביותר, שבי"ד בניסן בפסח התהפך הזמן, ויראו מי"ד בניסן התחיל להתהפך הזמן, וידעו שעד ראש השנה הדברים עוד יהיו חזקים, ואחרי ראש השנה ייפתחו השערים ויהיה שפע גדול. והיא שעמדה לבותינו ולנו, שלא אחד מלבד עומד עלינו לחלותינו, עומד עלינו.